סטטיק יצא לדרך עצמאית והוציא בעצם אלבום חדש, אלבום סולו, שנקרא לירז. סטטיק זה בעצם לירז רוסו, זה השם שלו. והוא הוציא אלבום עם 12 שירים, מתוכם שלושה שיתופי פעולה, ככה עם אומנים כמו עדן בן זקן, אגם בוחבוט ואיתי לוי. אבל בסופו של דבר זה אלבום שמאוד מאוד חושף אותו. את לירז, והוא ממש נכנס לווילה במשך חודש, התנתק מכולם, נכנס עם עוד 8 חברים ויוצרים, ביניהם רון ביטון וגם ג'ורדי, שככה מלווים אותו כל התקופה והעשייה המוזיקלית. הם פשוט הסתגרו בווילה עם אולפן הקלטות, ובמשך חודש יצרו את האלבום הזה. חודש שלם יצרו רק את האלבום, בדיוק. והמטרה של סטטיק בעצם הייתה שהוא הרגיש שתמיד הכירו אותו כצמד, ולא הכירו, והכירו אותו כדמות סטטיק, אבל לא הכירו את לירז. לירז זה שמהבית, וכמו שאמרתי, ככה נקרא אלבום לירז, והוא גם פותח את האלבום הזה בשם, בשיר לירז, ששם זה ממש דיאלוג בינו, לבין עצמו, ובעצם בין לירז לבין סטטיק, ואפילו הם, כשהם מדברים ביניהם בשיר, אז הכל גם משתנה. הקול שלו משתנה, יש את הקול של לירז, ויש את הקול של סטטיק, והאמת שנשמעות שם מילים קשות, לא פשוטות. קשות. לא פשוטות בכלל, כמו למשל שהוא בא בטענות, אומר לו, אתה גאוותן, דו פרצופי, מפוחד, עזבת את כולם, ואז בכית שאתה לבד. מצד אחד חייב אותך, מצד שני שונא אותך. יש שם באמת אמירות לא פשוטות, מאוד חושפניות. הוא מגיע, הוא מדבר שם גם על, על בן אל, הוא מדבר שם גם על הגירושים שלו, אנחנו יודעים שהוא התגרש ככה משרית, מי שהייתה אשתו. וזה אלבום מאוד מאוד חשוף, מאוד מאוד מרגיש אמיתי, מאוד מרגיש גם אחר. אנחנו באמת רואים שם סטטיק אחר. אם אמרתי על הקול של לירז, אז אנחנו שומעים שם באמת הרבה הרבה את הקול של לירז, ולא רק את הקול של סטטיק. ובחרתי ככה דווקא להתייחס לשיר האחרון שסוגר את האלבום. השיר נקרא מחול, והוא בעצם מעלה שם את כל, אחרי שהוא, יש את כל האלבום, אז בשיר האחרון הוא פשוט אומר שהוא מוחל. מוחל לכולם, הוא גם שם מכניס אמירות וכל מיני התייחסויות לכל מיני אנשים שהיו שם, היו שם בדרך, ובסופו של דבר הוא אומר, אני הכל מחול, והוא פותח דף חדש ויוצא לדרך חדשה, ובעצם הוא יוצא גם לדרך חדשה מוזיקלית. הוא שם את כל העבר מאחור, ומחליט לפתוח בדרך חדשה כסטטיק אחר. ואין מילה על בן אל? בן אל? הוא מייחס שם, הוא מייחס שם הרבה, הרבה אמירות לצמד, הוא לא בא בהאשמות, אבל הוא כן מייחס שם אמירות, ובוא נשמע קטע מהשיר האחרון, מחול, שאיתו הוא סוגר. אמרו עליי הכל, שמעתי כל איחול, הם עסוקים בדשא של השכן ממול, ואם אנחנו ניפגש בעוד גלגול, חשוב לי שתדעו שהכל, שהכל מחול, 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 מחול. מחול, בדיוק, מחול, אני מקווה ששמתם לב שבאמת גם הקול שלו נשמע אחר, נשמע בוגר יותר, רך יותר, יותר מפויס אולי. אני חושבת שזה מתחבר ככה לשיר שהוא בחר לסגור איתו את האלבום, ונותר לאחל לו רק בהצלחה, דרך חדשה, דרך לבד, בלי הצמד. אתה צריך לעשות גם סרט על בן אל עכשיו, לראות מה הוא עושה, איזה שירים הוא שר. הוא נראה לי די מסתדר שם בארצות הברית. הוא אגב, בן אל גם יחלו בהצלחה, למרות כל הזה, כן, יצא איזשהו סרט גם עם סטטיק, ושם פתחו שם כל מיני עניינים גם על בן אל ועליו. ובסופו של דבר, בן אל בחר לעלות סטורי, לאחלו בהצלחה בדרך חדשה, ובסופו של דבר שיהיה בהצלחה לכל אחד מהם. כל אחד מהם הוא אישיות. כן, בפני עצמה. נכון.